באמת שאני לא רוצה לגעת באח שלך. אני... אין לי רצון לקחת חיי אדם. אז מה אנחנו עושים? זה חיים ומוות מול כסף. אני ממש מקווה לא להיות במבחן הזה בחיים. כשאח שלך לא עלינו בא ואומר, רוצים לרצוח אותי, כי אני חייב ככה וככה כסף, ואי אפשר ללכת למשטרה, ואי אפשר לערב את החוק, זה חייב להיפטר בעולמות האלה, אז אני חושב שאתה תעשה הכל בשביל להציל אותו. אני בא ואני אומר, את מעיינים לי על הבנות, באים אליי הביתה, ובכלל קולטת פה, אני מדבר איתך. מה תעשי? תגידי לו, איי, סורי, אני... אין לי איך לעזור לך, זה נגיש לה, יש לה את היכולת לעשות את זה, אני לא חושבת, אני רוצה להאמין שמעולם לא הייתה לה כוונה שזה יגיע לסכומים האלה. תפסיק עם זה. תבטיח לי שאתה מפסיק עם זה. הפסקתי. אבל בתחושה שלי, זה הלך רחוק מדי. אתה יכול להבין את הרגע הזה שמאיימים על בן משפחה שלך, ואתה תעשה משהו קיצוני על גבול הלא חוקי. את זה אתה יכול להבין. כשזה נמשך 4 שנים, זאת אומרת, היו לך מספיק הזדמנויות להגיד לא עוד. זה אח שלך, כן. אנחנו מדברים על אח שלך. ירח דבש לא היה לו, כי הוא רצה להסיע אותך לבקום, שחז וחלילה לא תקחי אוטובוס. זה בן אדם שיעשה בשבילך, מה הוא לא יעשה בשבילך? אני יודעת. והפטריארכליות הזאת, והסיפור הזה, הנרטיב הזה של הפטריארכליות הזאת, השפיע על כולם שם. הוא לקח תפקיד הנסיך. ואתי לקחה את התפקיד של המרצה הצייטנית ששומרת על הבית, כי זה התפקיד שלה, כאישה. שיאבדו אותה, ככה אני רואה את זה. אולי אני... יש לי יותר מדי חמלה אליה? לא חושבת. אבא שלי, תגידי לי שאת אוהבת אותי. רק תגידי לי. מילה, סדרה חדשה, 5:50, ב-YES Action וב-YES VOD.